ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שנעזרים בכוחות הטבע ללימוד השיעורים בחיים. אלעזר, אזי צדוק, החוקר, השוטר, הקצין, מספר על בדל סיגריה לוחש שהפליל את רוצחי השר רחבעם זאבי, זיכרונו לברכה. אוריאל לין, חבר הכנסת לשעבר, עורך הדין, נשיא איגוד לשכות המסחר, למד ממנהגי העורבים והטבע וגם כתב עליהם ספר ילדים. עירית פנט, עורכת הדין, יושבת ראש עמותת אחת מתשע, משתפת ומלמדת מניסיונה האישי שאת הדרך להחלמה מסרטן לא עושים לבד. ערב טוב, שמי אלעזר צדוק, כינוי שלי הוא אזי, כך מכירים אותי. אני דוקטור לכימיה, שימשתי 8 שנים ראש המחלקה לזיהוי פלילי במשטרת ישראל. ואני רוצה לשתף אתכם בחוויית בדל הסיגריה החם, שהוא המפתח לפענוח של אחד ממקרי הרצח המתוקשרים והחמורים ביותר שאירעו במדינת ישראל. הפענוח של הרצח של השר רחבעם זאבי. ב-17 באוקטובר 2001, אתה ודאי זוכר, רחבעם זאבי נרצח באז היה מלון היאט בירושלים. ולמעשה, אחרי הרצח הזה, המשטרה הייתה באפלה מוחלטת. המשטרה, השב"כ, שירות הביטחון הכללי, היו באפלה מוחלטת. ורק ראיות פורנזיות, ראיות מדעיות, הם אלה שהובילו לפענוח רציחתו של רחבעם זאבי. שם גילינו, דבר ראשון, גילינו בדל סיגריה בזירת העבירה, שבזירת הרצח, בקומה השמינית של המלון, שכאשר הגענו אליו, מיד לאחר אירוע הרצח, המלון, המלון היית שוכן מאוד קרוב למטה משטרת ישראל בגבעה הצרפתית. לכן המעבדה ניידת של מז"פ הגיעה לשם מיד, ותפסה במורד, בחדר המדרגות שדרכו נמלטו המפגעים או הרוצחים, מצא בדל סיגריה שהיה חם בעת הגעתנו לשם. שנתן הרגשה שיכול להיות שבדל הסיגריה הזה קשור לאחד האנשים שערבו לשר במדרגות החירום וירו בו כאשר הוא הגיע לחדרו. מישהו השליך את הסיגריה ונמלט. בבדל סיגריה ניתן היה להפיק פרופיל DNA. אנחנו בשנת 2001, עדיין לא קיים מאגר פרופילי DNA במשטרת ישראל. כך שלכאורה זה מבוי סתום. ברגע שיש לך פרופיל DNA, כאשר אין לך חשוד שמולו אתה יכול להשוות, אתה במבוי סתום. אבל הסתבר שבחיפושים שנעשו יותר מאוחר בכל חדרי המלון, בייחוד בחדרים שהיו נטושים באותו בוקר, נמצאה בחדר 548, אני זוכר אפילו את המספר היטב, מאפרה ובתוכה 18 בדלי סיגריות, מאותו סוג שבדל הסיגריה שנמצא בזירת הרצח, ופרופילי ה-DNA שפוענחו מהפרופילים, שם פוענחו שני פרופילי DNA, ואחד מהם צלב או התאים לפרופיל ה-DNA של אותו בדל סיגריה בזירת הרצח. אז כמובן שמכאן כבר יש קצה חוט שאפשר למשוך אותו, כי מסתבר כנראה שהרוצחים של גנדי שהו במלון לילה קודם, ותכננו את הרצח הזה מראש, וערבו לו בשעות הבוקר כשהוא חזר מארוחת הבוקר לחדרו. כמובן שדרך הרישומים בקבלה של המלון לא ניתן היה לעלות על עקבותיהם, כי הם הזדהו בתיעוד מזויף. אבל באותו רגע שעמד לרשותנו החדר המלא, חדר שלם, שבו שהו בלילה לפחות שני אנשים, אנחנו יודעים, ניתן היה להפיק הרבה מאוד, למשל, טביעות אצבע. ואז בהשוואה מול מאגר טביעות האצבע הגדול מאוד של המשטרה, היה היט, היה בינגו, הייתה הצלבה. כן, לאותו בחור שבסופו של דבר הסתבר שהוא הרוצח של גנדי, ערבי פלסטיני תושב אחד הכפרים, אם אני זוכר נכון, בגדה, בשם קרן חמדי, שנמלט כמובן יחד עם המרצחים, ובסופו של דבר הרשות הפלסטינית, אם אתה זוכר, עצרה אותם, שפטה אותם,
נדמה לי 17 שנה, וקלעה אותם ביריחו. ואחרי מספר שנים, הדלת המסתובבת התחילה לפעול, ואז פעולה של צהל גרמה להבאתם לישראל למשפט, ואז באמת נקרתה לנו ההזדמנות לקחת ממנו את דגימת ה-DNA ולהשוות לאותו בדל הסיגריה, וכמובן שהתאמה הייתה מלאה. אגב, שם שבעוד נמצא בחדשות כרגע קשור לאירוע הזה, השם הוא אחמד סעדת. אחמד סעדת היה המתכנן והמוח שמאחורי פעולת רציחתו של גנדי. וכאשר מדברים כיום על שחרור מרצחים ומחבלים מהדרג העליון, הוא אחד השמות שהפלסטינאים מעלים כל הזמן, והוא, אני מניח, הוא לא ישוחרר. הוא וכל חבורת מרעב שכלואה יחד איתו בישראל. זה גם רגע מכונן שדרכו, בכלל, אני יכול לומר שהאלמנט העיקרי שליווה אותי, למעט הפיגועים כמובן, בשירות שלי במז"פ, בשמונה השנים שהייתי ראש מז"פ, היה ההתפתחות האדירה שחלה בשדה ה-DNA הפורנזי. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? שנה אחרי הטיפולים, ניגשה אליי בבר מצווה אישה, ואמרה לי, שמעתי שהיה לך סרטן שד. אז זה לקח אולי דקה ורבע. והשיחה בינינו נהייתה נורא אינטימית. התברר לי שהיא מתנדבת באחת מתשע. והיו איזה מין קיצורי דרך, שבתור שותפה שלי לסיפור המחלה, לא הייתי צריכה להסביר, לא הייתי צריכה לומר. אנחנו דיברנו כמעט בקודים. המון עזרה שיכולתי לקבל, מנעתי מעצמי על ידי זה שלא פניתי קודם לאחת מתשע, והיה לי צורך אדיר, משהו דומה למה שהגדרת בתחילת השיחה, לתת משמעות למה שקרה. הרגשתי שיש לי ערך מוסף, ושאני צריכה לחלק אותו. ואני לא רוצה שאיזושהי אישה תהיה במצב שלי, שלא יהיה לה למי לספר, שכעכשיו, שהיא עוד בעצמה לא מבינה, ושהיא תתקל במה שאני נתקלתי. כיוון שלא ידעתי איך להביע את עצמי ואיך לבקש עזרה. ואת הדבר הזה באמת מצאתי באחת מתשע. מצאתי שם חבורה של מתנדבות שעברו קורס שעושה איזה מין סגירה, איזה מין קלוז'ר למחלה, ומעמיד אותך מול עצמך במקום הרבה יותר נכון והרבה יותר טוב. מה הסיפור שלא סיפרת מעולם? משהו עליי שאף אחד לא יודע. אני לא יודע. תראה, אני יודע, תמיד ימצא מישהו שיודע, אבל מבחינת הקריירה שלי לאורך כל השנים מאוד מגוונת. למעשה היו לי שלוש קריירות בחיים. 20 שנה ויותר שירתתי בצהל, בחיל המודיעין, ביחידה הטכנולוגית של החיל. ועל מה שנעשה שם קשה להרחיב את הדיבור. אם לא אמרתי, אני כימאי בהכשרתי. כן, ושם ביליתי כ-20 שנה מחיי. טוויסט או סוויץ' בקריירה שלי נעשה באמצע שנות ה-90, כשעזבתי את צהל ועברתי לתעשייה הכימית. זאת אומרת שהיה לי גם פרק כזה בקריירה שלי. שביליתי 5 שנים בנגב בחברת הברום, באגף המחקר של חברת הברום, חלק מכימיקלים לישראל. ואחרי 5 שנים קרה סוויץ' נוסף, שבו התמניתי בשנת 99 לראש המחלקה לזיהוי פלילי במשטרת ישראל. לכאורה דברים שאינם קשורים לחלוטין אחד לשני, ושלוש קריירות שהן כולן נפרדות זו מזו, ולכאורה אין בהן הרבה מהמשותף, אבל הן מייצגות שלוש פנים שונות של ההוויה הקיומית שלנו כאן. הראשונה היא ההוויה הביטחונית, מה שעשיתי בצהל לאורך 20 שנה.
השנייה היא הפן או ההוויה התעשייתית, היצירתית, להוציא את לנצל את משאבי הטבע של מדינת ישראל, מה שקרה בכימיקלים ישראל. והשלישית היא הפן האזרחי יותר. כן? לצערי, בתקופת הפיגועים, משטרת ישראל עסקה יחסית מעט בפן האזרחי של תפקידיה, אבל לזה היא נועדה מלכתחילה. סיפור אחד, שאף פעם לא סיפרת. תראה, אני מנסה למשל לחשוב כשהגעתי לקליפורניה, לברקלי, הגעתי עם $150. לא, האמת היא שאני הגעתי עם $150, קודם כל הייתי בברנדייס יוניברסיטי, ומשם היינו צריכים, הייתי צריך להגיע לברקלי, קניתי מכונית שברולה ב-$150. ארגנתי שני סטודנטים אמריקאים, ויחד חצינו את כל היבשת בשלושה ימים. זה עלה לנו סך הכל הנסיעה, לא יותר מ-$40 כל אחד. ואז אתה מגיע לברקלי ואתה צריך לעבוד, אין פה משחקים. זה לא כמו היום שהורים היו תומכים ואתה נוסע ומקבל תמיכה של ההורים. You are on your own. אתה מגיע, אתה צריך בעצמך להתמודד. אמר לי מישהו, תשמע, באמרוויל, ליד ברקלי, יש שם בית חרושת לשימורים, שימורי פירות. ושם אפשר לקבל עבודה. והם עובדים 12 שעות כל לילה. והלכתי באמת ועמדתי בתור עם כל המובטלים שלושה ימים. שלושה ימים עד שהמנהל המשמרת קרא לי, כנראה שנראיתי לו קצת אינטליגנטי יותר מאחרים, הכניס אותי פנימה, וקיבלתי שם עבודה 12 שעות כל לילה בבית חרושת לשימורים, ולא היה פשוט.